רוצה לספר לכם על בחור שהיה רגיל כל הזמן לעשן עם החברים שלו. ממש כל יום עם החברים ואפילו לבד. זה היה חלק מהחיים שלו ומהשגרה שלו. הם היו יוצאים למסיבות ומעשנים ביחד ופשוט יושבים. בסוף יום תמיד היו מסיימים ככה לעשן איזה משהו ביחד. יום אחד הוא ישן ופתאום בום, הוא הרגיש ניתוק חזק. התחיל להרגיש מוזר, הכל היה נראה לו, הראייה הייתה מוזרה, הכל. הוא הרגיש משהו מוזר בראש שלו, משהו לא רגיל. הוא נבהל, נכנס הביתה, ניסה להירגע, לשתות מים, לא הצליח להירגע, הלך לישון, קם בבוקר והרגיש עדיין מנותק, הרגיש עדיין שמשהו לא בסדר בו. הוא ממש נלחץ, היה בטוח שכנראה הוא משתגע, התחיל לבדוק ולחפש באינטרנט, ראה דברים מפחידים, ממש סבל מדי פרסונליזציה, די ריאליזציה ממש קשה, אבל הסוף הטוב של הסיפור זה שהוא יצא מזה. איך אני יודעת? אני מכירה אותו באופן אישי ואני ליוויתי אותו. חשוב לי לשתף אתכם את הסיפור הזה כדי שתבינו שאפשר לצאת ממקרים כאלה ולתת לכם דוגמאות. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. את הבחור הזה ליוויתי לפני כמעט שנה. הוא הגיע אליי אחרי שהתחיל לו די פרסונליזציה ודי ריאליזציה, אחרי שהוא עישן לבד. זה היה משהו שהוא רגיל אליו, הוא היה הרבה מאוד זמן מעשן קבוע עם החברים שלו, ורק לא זה קרה. הוא לא הבין, הוא אמר, בטח אני משוגע, בטח השתגעתי, זה מוזר, אני לא מבין מה קורה לי, זה לא הגיוני. זה לא פעם ראשונה שלי, מעולם זה לא קרה לי, זה פעם ראשונה שזה קורה. הוא ממש חשש שזה משהו אצלו במוח בטח השתנה, כי זה לא הגיוני. כל הזמן הוא היה מעשן ואף פעם לא הייתה לו שום בעיה. התחלנו כמובן רגע לעבוד, רק להירגע, רק להוריד את עוצמות החרדה. בן אדם היה מאוד מאוד לחוץ, מאוד פחד שהוא משתגע, שקורא לו משהו רע, שהוא ממש פחד, ואולי יש לי מניה דיפרסיה, ואולי יש לי סכיזופרניה, ואולי יש לי זה. כל הדברים כמובן שהוא קרא בגוגל, כן, הרבה אנשים עושים את זה וזה לא טוב, הם נכנסים עוד יותר לחרדה. חרדה היא מה שמזין את הניתוק, אז מרגישים הרבה יותר מנותקים, הרבה יותר מוזר, הרבה יותר תסמינים. דבר ראשון, הורדנו את עוצמת הלחץ, הפחד, החרדה. איך עשינו את זה? קודם כל לאתר את הפחדים שלו ולבטל אותם. הפחד להשתגע, בוא נבטל את הפחד להשתגע. בוא נבין שאתה לא משוגע. אתה יודע מה? אפילו אם אתה משוגע, אז נוכל לטפל בשיגעון, אבל בוא נראה. התחלנו לבטל את הפחדים. בית חולים פסיכיאטרי, אשפזו אותי בכפייה. בוא נבטל את הפחד גם הזה. קרה לי משהו במוח, אולי ירבבו לי משהו, אולי שמו לי חומר אחר. בוא נבטל גם את הפחד הזה. נשאר חברים, גם הם ישנו את זה. גם להם קרה משהו? לא. אז אולי זה לא החומר. ככה התחלנו לאט לאט לבטל עוד ועוד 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 פחדים. אחרי שביטלנו ככה הרבה פחדים ונהיה איזשהו איזון, עדיין כמובן היה ניתוק. מה שהיינו צריכים לעשות זה לקבל כלים להתמודד מול המחשבות הטורדניות. למה? כי המחשבות הטורדניות כל הזמן היו מגיעות אליו ומדרדרות את המצב שלו, כדור שלג. היינו עושים עבודה טובה בפגישה, במהלך השבוע היו בעוד מחשבות טורדניות. נתתי לו כל מיני כלים שמתאימים לו, שהוא יוכל באמת לעבוד איתם ולפרק את המחשבות הטורדניות האלה, כי זה היה הסיוט במקרה הזה. כל פגישה הוא היה מגיע באותו מצב. היינו מסיימים את הפגישה במצב קצת יותר טוב, לפגישה הבאה הוא היה מגיע בדיוק באותו מצב כמו שהוא הגיע בפגישה לפני. זאת אומרת, לקח צעד אחורה, במקום להתקדם במהלך השבוע. הותאמו לו כמה כלים ובאמת הוא התחיל ליישם אותם. ואז הייתה הקלה. אממה, מה קרה? הוא ממש פחד לחזור לעשן בגלל מה שהיה. אבל העישון היה חלק מאוד גדול מהחיים שלו. זה מה שהוא היה עושה עם החברים שלו. זה מה שהחברים שלו עושים כל היום. אז הוא רוצה להיפגש עם החברים שלו, אבל הם מעשנים לידו, וזה מעורר לו טריגרים וגורם לו להרגיש מנותק. אז הוא לא רוצה יותר להיפגש איתם. ואז הם יוצאים למסיבות ושם הם מעשנים, והוא לא רוצה להיחשף לעישון, וגם הוא מרגיש מוזר לידם, הוא מרגיש שונה, כי כולם מעשנים, והוא לא יכול לעשן. אז כמובן שהם מסתכלים עליו קצת במבט שונה, לפחות הוא מרגיש ככה. ואז פתאום הוא הרגיש שהוא איבד את החיים שלו, הוא איבד את החברים שלו, הוא איבד את עצמו. מה הוא עושה עכשיו בסוף יום? הוא רגיל בסוף יום, הוא רואה ככה טלוויזיה, מעשן וזה. פתאום זה לא ככה. וזה גרם לו להרגיש ממש לא טוב, והכניס אותו לדכדוך.
זאת אומרת, אף על פי שהורדנו את עוצמת החרדה, עדיין היה שם דכדוך. עשינו כמובן קודם כל טיפול באירוע הטראומטי, בגלל שברגע שהעישון, כשהוא נחשף לריח או לשמוע על מישהו שמעשן וכאלה, זה עורר בו חרדה, זה אומר שהחוויה הטראומטית עדיין נמצאת שם. זאת אומרת, זה שהוא עישן ואז הרגיש מנותק, זו חוויה טראומטית שעדיין נמצאת שם ומפעילה אותו, בגלל שהוא עדיין הרגיש לזה טריגר. עשינו טיפול בחוויה הטראומטית דרך התת מודע. אני תמיד עושה את אותם תרגילים. אני עובדת עם כולם דרך התת מודע, אותם תרגילים. אם אני לא טועה איתו, זה היה פגישה 1 או 2, שעשינו דרך ככה לטפל בזה ולשחרר את זה. ובאמת, אחרי שהוא שחרר את זה, הייתה איזושהי הקלה, אך עדיין היה חשש להיחשף ולעשן. ופה באמת באה הדילמה, שהבן אדם צריך להחליט. מצד אחד באמת זה לא טוב לעשן, והאידיאל אומר, אוקיי, יאללה, בואו נקפוץ על הרכבת, כבר נפסיק, זה לא בריא, זה לא טוב, לא צריך את זה. מצד שני, אחרי חוויה כזאת טראומטית, אתה רוצה להרגיש שחזרת לעצמך, וחזרת לעצמך, אתה יודע, אתה מכיר את עצמך דרך הבילויים עם החברים, כשאתם יושבים ואתם מעשנים, ואתם יוצאים למסיבות ואתם מעשנים. זאת אומרת, העישון היה דבר מאוד מאוד מרכזי בחברות הזו, ובחיים שלהם, בחיי חברה שלהם. עכשיו, כדי ליצור שינוי, זה באמת הזדמנות טובה לעשות את השינוי הזה ברגע הזה. מצד שני, יש פה את הקונפליקט, שאז הבן אדם ירגיש בבפנים שלו, שהוא מעולם לא באמת חזר לעצמו, כי יש איזשהו פחד שמנהל אותו. אם הוא היה מחליט שהוא לא רוצה, זה טוב וזה בסדר, אבל בגלל שיש פחד שמנהל אותו באופן לא מודע, זה עדיין גורם לו להרגיש שהוא לא חזר לעצמו, שהוא לא משוחרר, שהוא לא חופשי, והוא מתהלך עדיין עם פחד וחוסר ביטחון. חוסר ביטחון זה לא רק קשור לביטחון עצמי, אלא זה קשור גם לביטחון להיות מוגן. אני לא מוגן, אני פגיע, אני חלש, אני מפוחד, יש דברים שמנהלים אותי, שמפחידים אותי. אז בעצם צריך לפתור את הפחד הזה. שההחלטה לא לעשן תהיה בחירה של הבן אדם, בחירה אמיתית ב100%, שלא תלויה בשום פחד, ולכן צריך לשחרר את הפחד. עשינו תהליך לשחרר את הפחד על מנת שהוא יוכל לחזור ולהיות ליד חברים שמעשנים, שתהיה לו את זכות הבחירה להחליט אם הוא רוצה לעשן או לא. ברגע שיש לך את זכות הבחירה ואתה בוחר שלא לעשן, לא כי אתה מפחד, אלא כי אתה לא רוצה, ולא כי אתה לא רוצה כי אתה מפחד להרגיש מנותק, או אתה מפחד שיקרה לך משהו זה, אלא אתה לא רוצה כי אתה החלטת שזה לא בריא לך, כי אתה החלטת שאתה רוצה לעשות שינוי, כי החלטת שאתה לא רוצה שזה ינהל אותך, או מכל מיני סיבות אישיות אחרות, אבל שלא קשורות לפחד ולא קשורות לניתוק. ואז באמת הוא עשה החלטה כזו אצלו, אבל בגלל שפירקנו את הפחד, הוא היה מסוגל לשבת ליד חברים שלו כשהם מעשנים, לצאת איתם למסיבות כשהם מעשנים, ובנינו שם את הביטחון העצמי, כי כשאתה רגיל להיות כל הזמן עם חברים, לצאת איתם למסיבות והם מעשנים, וגם אתה, ופתאום אתה מחליט שלא לעשן, מן הסתם שדבר ראשון אתה תקבל תגובות מהם, כי הם רגילים שאתה חלק מהם ומעשן איתם, ופתאום אתה לא. אז באמת צריך לפתור את זה פה, לבנות את הביטחון העצמי ולדעת להתמודד עם זה. כי ברגע שאנחנו עושים שינוי במבנה חברתי, תמיד יהיו תגובות של האנשים מסביב, כי אנשים לא רוצים ליצור שינוי במבנים חברתיים. זה לא קשור רגע רק לזה, זה גם קשור אם כל החברים אוכלים בשר, ואנחנו כל הזמן יוצאים לאכול בשר ביחד, ופתאום מישהו מחליט שהוא רוצה להיות צמחוני. יהיו תגובות בהתחלה, יהיה בהתחלה לאנשים קשה לקבל את זה. זה יהיה להם מוזר. אז גם פה בעצם צריך לעשות את התהליך הזה של השינוי, בגלל שאנחנו עדיין רגשית, אנחנו מאוד מאוד רגישים לדברים שהסביבה אומרת לנו, כי אנחנו ממש מפחדים להיות מוזרים. אז ככה עשינו גם תהליך שם, לבנות את הביטחון, לקחת מתוך הדבר הזה אומץ, ביטחון עצמי, ביטחון שאני מוגן, אני יכול להתמודד עם כל דבר, שאני יכול לפתור כל דבר, ולבנות מחדש את ההרכב החברתי. ובאמת גם תוך כדי הוא מצא זוגיות טובה ומהממת, שגם הביאה לו ביטחון, והבחורה הזאת שהוא הכיר, היא לא הייתה בעד עישון וכל הדברים האלה, אז ככה גם יצא טוב, היה לו עוד צד שתומך בו ומעודד אותו באמת לא לחזור לזה, עוד סיבה למה הוא לא רוצה לחזור ולעשן. עד שהוא חזר לחיים הנורמליים שלו, עד כמובן בנינו ראייה לעתיד, מה אתה רוצה, מה החלומות שלך, מה הדברים שהיית רוצה ליישם ולממש בחיים שלך. השתמשנו בחלומות שהיו לפני, הוא היה חייל משוחרר, זה מאוד נפוץ האמת אצל חיילים משוחררים.
הוא היה חייל משוחרר, אז שאלנו, מה היו החלומות שלך כשהיית חייל והיית במסגרת ולא יכולת לעשות מה שאתה רוצה? מה חלמת לעשות? והחלום שלו היה לצאת לטיול ארוך. אז עשינו הכנה לקראת זה, היו כמובן הרבה חששות ופחדים לפני, אבל בסופו של דבר, אחרי הכנה נכונה, עם הכלים והכל, עבודה עצמית, הוא קיבל חזרה את הביטחון שלו ואת האומץ, הוא יצא לטיול הזה והוא נהנה בטירוף, ממש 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 נהנה. הרגיש שהוא מתחבר לעצמו, מתחבר לאנשים, מגלה דברים, והרגיש פתאום שהוא מלא, ושהוא עושה דברים כל כך אמיצים, שבתכלס, לפני כל הסיפור הזה, לא היה לו באמת את האומץ לעשות אותם, אבל פתאום הוא אומר לעצמו, יאללה, מה כבר יכול לקרות? מה כבר יכול לקרות? כבר הייתי מנותק ויצאתי מזה, הרגשתי מת וחזרתי לחיים. בוא ננצל את החיים האלה, נרגיש אותם בכל שנייה ושנייה. ובאמת, התהליך שלו היה מדהים, הוא חזר ליהנות מהחיים. וחשוב לי שתדעו ותבינו שבאמת אפשר לחזור לחיים, לחיות רגיל, לחיות נורמלי, לחיות טוב, לחיות, להרגיש חי, להרגיש רגשות, להרגיש הכל, לחזור לעצמך, לראות רגיל, לחשוב רגיל, להרגיש רגיל, הכל אפשר לחזור ולהיות רגיל, לחיות חיים נורמטיביים. המטרה של הסיפור הזה באמת לתת לכם את ההשראה הזאת. אם זה עזר לכם, תעשו לייק כדי שזה יגיע לעוד אנשים ויעזור גם להם. מוזמנים גם לשאול אותי פה שאלות בתגובות, להתייעץ איתי, או בכלל לשתף את דעתכם, אני אשמח לענות לכם. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!